מה מצב אנשים כאן? סלוגיימס בסרטון הראשון של הערוץ, והיום אני אצלם רוקט ליג. אז זה כאילו מי ששואל אם אני בעצם לבד בערוץ, אז אני לא לבד. פאק, אני בעצם עם עוד שותף ששמו קורל, ומי ששואל איך קוראים לי קוראים דוד, אז זה השמות של שנינו. שמח שהכרנו ביניכם. אז כזה מחפש לי שרת. טוב, יש לי גם את העדכון של המשרה של סופרמן נגד באטמן. אוקיי, זה עושה לי אימונים בינתיים. טוב, אגליב, ארקן פליי, אבליב, לא אגליב, כאילו אבליב, כל אחד מאמין על זה, לא יודע, כאילו מאמין או משהו כזה או חלום, לא יודע, מה זה אחר בדיוק. אני לא כזה סוס או טוב English, English is so bad. ומי שיבין שיבין, מי שלא אז לא. 2000 years later. טוב, נו, כמה זמן זה מחפש שחקנים? פוסומו. נו, ניגה. טוב, הנה זה מצא. אוקיי, נייס. למה זזתי? טוב, בבקשה גול. שיט, זה פגע בי בכלל? Nope. טוב, ניקח פה איזה בוסט. $2,000 years later. נייס. חבל, למה אני הייתי יכול לעשות את זה, אבל לא משנה. זה היה מהלך שלו, אז ניתן לו בכפיים, איך שומרים. וואו, עושה פה בית ספר, ממש בית ספר. טוב, דווקא אני חושב, לא חושב, הוא יחסית טוב. בשביל סמי פה כן הוא טוב. אפילו טוב מדי, אוקיי? טוב. נייס סייב. מי ששואל מה עשיתי עכשיו, אז פשוט דיברתי איתו, אתם לוחצים על F וזה מדבר. ככה אני מניח שזה עובד אצל כולם, אבל מי שלא שינה את ההגדרות שלו, אז זה יביא לו F. העיפו אותי. מה הוא עושה? גול עצמי? איזה פלט. טוב, הוא ניסה לפחות. הוא יצא, אוקיי, הביא לי בוטר. שיט, אני אפסיד. מי ששואל מה זה בוטר, אז זה מתי שיוצא לך שחקן או שזה לא מוצא לך שחקן, אז זה מביא לך בוטר עד שייכנס שחקן אחר במקומך, והבוטר הזה זה השחקנים של הרוקט, כאילו שזה סתם שחקנים שהם סתם משחקים, הם לא ממש שחקנים אמיתיים, זה סתם שחקנים, אוקיי? שיט, 2-2. אמרתי לכם אני אפסיד עם בוטר וקשה, הוא לא כלום, הוא לא זז. כאילו הוא זז אבל לא ממש מצליח בכל דבר שהוא עושה שהוא זז. 2-2, אוקיי, אני חייב לעשות הגנה, למה אין סיכוי אחר, מקסימום אוברטיים. שיט, אם הוא מכניס את זה אני מתאבד, לא באמת. איזה פליי חרה.
טוב, הנה, עכשיו זה מצא לי שחקן, הוא סמי פרו. בבקשה שזה בא לי טוב, שיט. איזה חרא, וואי, בבקשה שלא יכניס את זה, אין לי כוח עכשיו להפסיד. טוב. מה הוא עושה? איזה גאון. או, איזה מזל. וואט? טוב, אהבתי את זה. או, פאקינג מזל. זה מזל מחורבן, אבל לפחות מזל. תכניס את זה, נו, שיט! מה הוא עושה? הוא אמור להיות רוקי, לא סמי פרו. פאקינג מאפן. או, טוב, הוא בא מלמטה לנו. הוא יחלק את הכדור יותר טוב ממני. אם הוא לא מכניס את זה, אני צוחק עליו. אני צוחק עליך, אתה מאפן טוב. קיבלתי אסיסט לפחות, אוקיי. וואי, דווקא נחמד מאוד הגול הזה. טוב. שיט, נגע בה. טוב. אם אתם רוצים שאני אצלם עוד סרטונים עם קורל, כאילו עכשיו אני לא מצלם איתה, אבל בכללי אם אתם רוצים. טוב, אהבתי את זה, אז תגידו לי, יש לקורל בינתיים GTA ורוקט ליג, אז אני אצלם איתו רוקט ליג, אני אביא לו רוקט GTA. או, פאק, מאיפה זה בא? וסיס גר אולי אני גם אקנה. אם אתם רוצים עוד משחקים שאנחנו נצלם עליהם, פשוט תגידו לנו ואנחנו נקנה. יש לי מלא רוק בפה, למה לא בולד? בבקשה גול! כן, נייס. הם אמורים להיות טובים למה יש להם את העדכון של ה... לא לכולם, רק לאחד מהם יש נראה לי את העדכון שאני הראיתי לכם שיש לי בתחילת הסרטון. שיט, זה יבוא מעליי, למה... וואי, מאיפה הוא בא? וואי, זה יעבור אותי. וואי, שיט. אני מכניס את זה. ועוד גול. נייס, 5-2, אוקיי. אחלה משחק דווקא, משחק טוב, הייתי חייב לומר את זה. כי אני משועמם ואין לי מה להגיד בסוף. טוב. אוקיי, אהבתי את זה. או שיט. אהבתי גם את זה, אבל זה כל כך מסוכן. אוי, בא לי בדיוק שזה. שעשיתי את המתפרצת הפוסט של המאה. מה אני פאקינג ניסיתי לעשות? רציתי לעשות פליי, אבל לא יצא לי טוב. ולמה בן זונה זה דוחף אותי? רציתי... וואי, אבל לא הצלחתי. למה לקח את הבוסט ולא עושים זה כלום עכשיו? טוב, צייף את זה. אומייגאד. הנה גול, אם הם מפקים את זה. חמש שלוש ויש להם עוד 10 שניות, אין להם טעם, אני במקומם הייתי עושה לחוץ על הכפתור הזה וליב מאץ', אין להם טעם. אומייגאד, או שיש להם טעם? לא, אין להם טעם, אין להם טעם לחיות בכלל. זה לא נגע ברצפה, זה לא ייכנס גם אפשר. טוב, עכשיו לא נגע. אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון, אהבתם, תקצו על כפתור הלייק והסאב, כאן היה סלוגיימס, אז יאללה ביי.